צוות מאיר היקר, אחת השאלות המאתגרות ביותר במצבי משבר היא איך מחזקים את המנוע הפנימי. כי אם ביומיום מספיקה לנו התנועה האוטומטית של החיים, הרי שעכשיו כדי לדחוף קדימה אנחנו זקוקים ממש לתעצומות. צוות המערך הפסיכולוגי במאיר ליקט עבורכם ערכה של חיסון לחוסן, כשהפעם נציג לכם 3 טיפים לחיזוק החוסן האישי. הראשון, למצוא עוגנים. מצאו 3 דברים שנותנים לכם תחושת יציבות ושליטה, והכניסו אותם לשגרה היומיומית. שיחת סיכום יום עם החברה הטובה, פרק יומי של סדרה כלשהי, חצי שעה של עיסוק בתחביב, או פלייליסט של השירים האהובים. כל אלו כמובן בזמן שהטלוויזיה כבויה. עכשיו זה הזמן להפוך את העוגנים להרגל קדוש, ובעתיד לא תרצו לוותר עליהם, באחריות. הטיפ השני, ללמוד להפוך את כיוון השעון. בכל מקום מדברים על אסונות וקשיים, עד שאנחנו נשכבים למעין מעגל קסמים מייאש. לימדו לעצור אותו ולהפוך את כיוון השעון. ספרו על החייל שהשתחרר מבית החולים ישר כדי למדוד את חליפת החתונה שלו, כי מבחינתו החיים ממשיכים למרות הכל. קראו על זוג הזקנים מאופקים שהסתכלו למרצחים בעיניים ויצאו ללא פגע. הקשיבו על סיפורי גבורה. דברו על הערבות ההדדית והתמיכה העצומה שמציע הציבור לתושבי הדרום. לא משנה אם הם בעד הרפורמה המשפטית או נגדה. ובמילים האחרות, החזירו את האיזון בין הרע לטוב. ויותר מזה, תגלו שהטוב הוא בתוכנו, בעוד שהרע הוא מחוץ לנו. והטיפ השלישי גם קשור לזה. כי כדי שנהיה חלק מהטוב, עלינו לקחת אחריות אישית ולשאול מה אני יכול לעשות כדי לתרום את חלקי. האם להתנדב, להתפלל, לשמש כתף תומכת לאחרים, או אפילו לקחת משמרת כפולה כי הקולגות שלי גויסו. עד כאן בפינת החוסן האישי. בפינה הבאה נסייע לאתר את מקורות החוסן שנמצאים כאן מתחת לאף במקום העבודה שלנו. ובינתיים, שמרו על עצמכם.